שלום לכולם, השם שלי הוא אלכס, היום אנחנו ביום מספר 66 בברול סטארס. היום, כמו שהבטחתי לכם, אני הולך בעצם לעשות את ההגרלה השנייה שלי בתור יוצר תוכן רשמי של סופרסל קריאטורס. אני בעצם הולך להגריל לכם מלא דברים שווים ומטורפים. היום בהגרלה אני הולך לחלק לכם סקין נדיר, שאם לא השגתם אותו עד עכשיו, אתם לא יכולים להשיג אותו דרך שום מקום חוץ מבעצם הגרלות שאנשים מחלקים. אז אתם בטח רוצים לדעת מה אני הולך להגריל, אני לא אשאיר אתכם במתח יותר מדי זמן. אז הסקין שאני הולך להגריל היום זה הסקין של אל טייגרו, סקין מאוד מטורף של אל פרימו, אחד מהברולרים לפי דעתי הכי מגניבים במשחק, למרות שאני לא משחק איתו יותר מדי, אבל בהתחלה שהתחלתי את המשחק חרשתי עליו והוא מאוד מגניב. בכל מקרה, איך אתם בעצם יכולים להשתתף בהגרלה? הדבר הראשון שאתם צריכים לעשות זה לעקוב אחרי הערוץ ביוטיוב, לתת לייק בסרטון ולהפעיל את הפעמון כדי שלא תפספסו אף הגרלה בעתיד. אחרי זה אתם יורדים למטה לתגובה שנעצתי בסרטון הזה, זה מעביר אתכם לאינסטגרם, לפוסט של ההגרלה. אתם מגיבים שם מה שאתם רוצים, זה לא משנה מה תגיבו. אחרי זה אתם צריכים לעקוב אחרי העמוד באינסטגרם, אם כבר עקבתם זה בסדר, אם לא אתם חשוב שתעקבו, אחרת אם תסכו ולא תעקבו אחריי, אני בודק אחד אחד, אז אתם פשוט לא תסכו בסקין. הפעם שימו לב טוב טוב, אני מגריל את זה ל-15 מכם, לא אחד, לא שתיים, לא עשרה, 15 מכם הולכים לזכות בסקין המטורף הזה. אז יש לכם הרבה מאוד סיכויים לזכות, כדאי לכם להירשם ולהשתתף בהגרלה. שימו לב, בגלל שיש הרבה מאוד זוכים, אז הגרלה הזאת תארך קצת יותר זמן, היא תיגמר ב-21 בינואר, זה יוצא יום ראשון, עוד איזה שבועיים, אז אני מכריז על הזוכים. ושימו לב בסרטון, צילמתי את ההגרלה אחרי שעשיתי את הסרטון. בסרטון חשבתי שאני הולך להגריל 10 סקינים, אז אני אומר בסרטון 10, אבל אל תייחסו לזה, אני מגריל 15, אוקיי? 15 מכם הולכים לזכות, אל תייחסו למה שאמרתי בסרטון שאתם עומדים לצפות בו, וכדאי לכם לצפות בסרטון, אני הולך להשיג שם משהו מטורף. בואו נתחיל. אוקיי חברים, היום אנחנו ביום מספר 60 ושש בברול סטארס, ההגרלה יצאה לדרך ואני רוצה לאחל בהצלחה בעצם לכל המשתתפים. הפעם אני החלטתי להגדיל את כמות הזוכים לעשרה זוכים, אז 10 מכם הולכים לזכות בסקין המטורף שאני מגריל. אני חושב שזה סקין נדיר שאי אפשר אפילו לקבל אותו עכשיו, אי אפשר לקנות אותו לא בכסף לא ביהלומים. הוא היה פעם באיזה איבנט אחד ואני לא יודע אם אי אפשר אי פעם להשיג אותו, אני אגיד לכם את האמת. בכל מקרה, היום אני אנסה להשיג את קיט, אוקיי? אני אנסה להשיג היום את קיט. אם יהיה לנו מזל, אנחנו נוכל לפתוח אותו היום. אני כל פעם אומר את זה, וכל פעם אין לנו מזל, אבל היום אני באמת רוצה שיהיה לנו מזל. רוצה לפתוח את קיט, אבל בואו, לפני הכל, אתם רואים, אנחנו נשיג פה 200 קרדיטים, ואולי אם יצא לנו בסטאר דרופים עוד קרדיטים, או איכשהו אני אצליח לגרד קרדיטים ממשימות, אני לא יודע, אולי. אולי בואו נפתח את הסרטון עם סטאר דרופ, אדיר זה טוב, אדיר זה טוב, בבקשה קרדיטים, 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 לא מאמין לכם, למה לא קרדיטים? טוב, אם היינו מקבלים עכשיו קרדיטים הייתי בוודאות 1,000,000% משיג את, יש לנו נצח 5 קרבות עם סופיה, מגניב שאני יכול ללחוץ על הברולר ואז זה בוחר לי אותו, אני לא ידעתי שזה עובד ככה. לא ידעתי שאם אני לוחץ על המשימה זה אשכרה בוחר לי את הברולר שאני צריך לעשות איתו את המשימה, מה? בונה, לא אמרתם לי שזה עובד ככה, אני הרגע גיליתי משהו חדש אחרי 66 ימים. איזה מוזר זה. טוב, בסדר, קצת מוזר אבל בסדר. טוב, אנחנו צריכים לנצח בתופסים יהלומים, יש לנו הרבה משימות עם ברולרים, אז היום אנחנו נראה לי נשחק עם הרבה ברולרים שונים. טוב, בואו נשחק בתופסים יהלומים עם סופיה. סופיה נראה לי די מגניב לשחק איתה, וגם אנחנו תכף מקבלים את הסקין שלה, שבעצם כמה סקין, יותר מסקין אחד, שזה בעצם הסקין הזה פה. שהוא נראה מאוד חמוד, האמת. אולי נעלה את סופיה קצת רמות, כי בינתיים רמה 5 אצלי והיא קצת גרועה, אבל אני רוצה לחסוך פאוור-אפס לקיט, אנחנו צריכים לחסוך פאוור-אפס לקיט. קודם כל תהרגו את קיט, אחרי זה תהרגו את שאר הברולרים, תודה.
אם לא תהרגו את קית, אנחנו... לא מאמין לכם שאני מפספס את כל ההתקפות שלי. אנחנו מפספסים את כל ההתקפות שלי, אין לי מושג. אין לי מושג איך זה קורה, לא נסקור... לא מאמין לכם, לא מאמין לכם. טוב, שכחתי ש... זה די בסה שיכולים לפגוע בי בזמן שאני עושה את האולטי שלי עם סופיה, כי בסופו של דבר... מאמין לכם, תקשיב לי. לא מאמין לכם שלא הרגנו אותו. איך לא הרגנו את הנקניק הזה? פוקו הזה די חזק. האמת שפוקו די חזק, אבל יופי, עכשיו הצלחנו להרוג אותו. אני רוצה לפתוח את המשחק הראשון בניצחון, אבל אני לא יודע אם האנשים שאני איתם הם טובים או לא. מקווה לטוב, אני הפעם לא לוקח צ'אנסים, אני לא לוקח סיכון. לא לוקח סיכון, אם אני רואה שאני... מה זה כל ההמבורגרים האלה שיש לי? כי תקשיבו, עושה אותי רעב. לא ידעתי שאפשר לעשות אימוג'י בתוך השמות שלכם. אפשר לעשות אימוג'י בשמות. די מטורף. די מטורף. מה אני עושה? מה אני עושה? אני לא יודע לשחק עם סופיה בכלל. תקשיבו, איזה משחק גרוע שלי. לא מאמין לכם שאני... משחק כל כך גרוע. זה משחק כל כך גרוע שזה פשוט בושות. פשוט פדיחות מה שקורה פה במשחק הזה. אני... אני לא יודע לשחק איתה, זה טוב, אני יודע, אבל אני לא יודע, הלך לי מאוד גרוע הפעם. הלך לנו מאוד גרוע הפעם. יואו, אם הייתי הורג אותה, אם הייתי קצת יותר חזק, הייתי יכול להורג אותה, וזה היה... היה יכול להיות יותר טוב. טוב, בואו נעשה עוד פעם. למה עשיתי טוב בטעות משחק חדש? לא נכנסתי טוב בטעות עוד פעם. טוב, לא נורא. לא נורא... אנחנו עוד פעם עם אותה קבוצה. נכנסתי בטעות עוד פעם עם אותה קבוצה, למרות שהפסדנו עכשיו. בדרך כלל שמפסידים אז בוחרים קבוצה אחרת ולא עם אותה קבוצה, אבל בסדר. בסדר, אני רואה שזה הולך להיות קשה לנצח עם סופיה חמש משחקים. אני לא כזה טוב איתה, אבל נשתדל לנצח. נשתדל הפעם לנצח את הטורנט הזה פה של ג'סי, די בעייתי. איפה אני הולך? לא מאמין לכם. לא מאמין לכם. טוב, בינתיים לא הולך לנו בכלל. לא הולך לנו היום בכלל. אולי אני אחליף ברולר. אני לא טוב עם סופיה. אני אגיד לכם את האמת, אני גם פספס את כל ההתקפות שלי איתה. למה אנחנו פספסים את כל ההתקפות שלי איתה? אין לי מושג. אין לי מושג ואין לי גם חיים. אין לי חיים, התורן של ג'סי פה די בעייתי, לא מאמין לכם, תקשיבו. טוב, אנחנו חייבים לרפות קצת חיים, אחרת אנחנו נהיה בבעיה אם לא נרפא חיים, נעשה כולה. לא מאמין לכם, מה? איך הוא התחמק פה מההתקפה שלי? איזה מהלך של אל פרימו, זה היה... קפץ מעל ה... מעל ההתקפה שלי. זה היה מאוד לא יפה. האמת שזה היה מאוד לא יפה, אבל לא נורא. לא נורא, בואו ננסה להרוג אותו לפני שהוא יהרוג אותנו. לא, למה אתה לא עוזר לי? למה הוא לא עוזר לי? יש להם עוד פעם יותר יהלומים מאיתנו. יש להם את רוזה שהיא שומרת כל היהלומים של הקבוצה השנייה הזאת. צריכים, יש כרה הרגע את כולנו, לא מאמין לכם, היא בטח רמה גבוהה. היא בטח רמה גבוהה. טוב, בינתיים אנחנו נראה לי... בוא נראה איך הוא העיף אותי ככה באוויר, לא יודעת שהוא יכול להעיף אותי באוויר. אם הוא לידי הוא יכול להעיף אותי או שזו התקפה מיוחדת שלו? אין לי מושג, תקשיבו. אין לי מושג, אבל אנחנו ממשיכים להפסיד. ואני לא אוהב את זה שאנחנו מפסידים, אבל לפחות סיימנו משימה. סיימנו משימה... טוב, אני התייאשתי מסופיה, אז אני מחליף פרול, מחליף קווסט. אני, למה זה לא עבד לי להחליף קווסט? למה זה לא עבד לי להחליף קווסט? עוד פעם, עם בי טוב, עם בי יש לנו גם סימה, אז בואו ננסה לשחק עם בי. למה אבל זה לא בוחר לי את בי? יפי, טוב, יש מגה פיג עוד יום ו-14 שעות. מגה פיג עוד יום ו-14 שעות. טוב, עכשיו אנחנו צריכים לנצח, אני כבר ברצף של שתי הפסדים רצוף היום. למרות שיש להם גם קבוצה חזקה, יש להם את קרו ו... יש להם ברולרים די חזקים. נקווה לטוב, נקווה לטוב. בינתיים אנחנו... בינתיים אנחנו לא טובים היום. אנחנו לא טובים היום בכלל.
מקווה שהפעם אנחנו נוכל להיות טובים מלא. אי מלא איזה... אני לא אוהב אותו. שהוא די מעצבן פה הברולר הזה, אבל נוכל... יש לי גם יוד במשחק, אז אני גם אגיד לכם את האמת שיש לי... הבאגים האלה די... לאגים די מעצבנים. אבל לא נורא. לא נורא, לא נעשה פה לפגוע בהם. לא מאמין לכם, איך אני לא מצליח להרוג אף אחד. עוד פעם יש להם את כל היעלומים. אשכרה יש להם עוד פעם את כל היעלומים פה. אבל אם עליה הצילו, הצילו, אוקיי, אוקיי. הפעם לפי דעתי אנחנו יכולים לברוח. לא מאמין, איך הוא הרג אותי בכלל? איך מתתי הפעם? זה רק עליי פצצה או מה זה היה? אבל כל היעלומים פה, כל היעלומים אצלהם, צריך לנסות להרוג אותם, אני... כל היעלומים אצל... אוקיי, אם אנחנו הורגים אותו, יופי יופי, כולו את היעלומים. ואז אנחנו צריכים רק להרוג את קרו, ואז אנחנו נוכל לחזור לחיים, תברח אחורה, יופי יופי. תברח אחורה זה טוב. כל עוד הם לא השיגו את שאר היעלומים, אנחנו נהיה בסדר, אנחנו נהיה בסדר. צריך להשמיד פה את הטורנטים שלו, גם להרוג פה את קרו, נסה לא לתת להם להרוג אותנו. ותקשיבו, אנחנו די גרועים, אני אגיד לכם את האמת. לא, אל תלך, אל תלך קרוב, קרו יהרוג אותך. קרו יהרוג אותך, אני לא יודע איפה הוא מתחבא פה איפשהו. לא יודע איפה קרו מתחבא פה איפשהו, אבל הוא בדוק מתחבא. יאללה, לכו אחורה. לכו אחורה עכשיו, בדוק הוא מתחבא פה. הוא מתחבא עכשיו פה, אתם רואים, אמרתי לכם שהוא מתחבא. לא מאמין לכם, טוב. לפחות אנחנו, לפי דעתי הפעם ננצח. לפי דעתי הפעם אנחנו הולכים לנצח. הגיע הזמן אחרי שתי הפסדים רצופים, אני חוזר לנצח. למרות ש... טוב, לפחות הרגתי 8, אז היינו צריכים עדיין, אנחנו צריכים להמשיך. בואו נראה מה אנחנו מקבלים מהכוכב הפעם. עוד פעם אדיר, אוקיי, אחרי רצף של נדירים, אני סוף סוף מקבל קצת אדירים. מיסטר פי ספרי, לא יודע, אבל הספריים שאני מקבל הם עדיין לא משהו. עדיין לא משהו, טוב, אנחנו חייבים להמשיך לעשות איתה עוד נזק עם בי, וצריך להמשיך לנצח בשלושה קרבות. וואי, יש לנו אחרי זה הרבה יותר מדי משימות עם רולרים. בואו ננסה להחליף עוד פעם. מתי אני יכול להחליף פעם הבאה? אני רוצה להחליף משימות שאולי יהיה לי משימות שאני יכול לעשות בו זמנית. לא מאמין לכם. אוקיי, רוזה, לא, אוקיי, אני... אין לי מזל, למה אתם לא נותנים לי משהו שאני יכול לעשות בו זמנית? טוב, ספייק, בוני או צ'רלי, סבבה, זה כבר יותר טוב. זה כבר יותר טוב. בואו נשחק עוד פעם בתופסים יהלומים, בתקווה שאנחנו נוכל להמשיך לנצח עם בי. עם בי... יש לנו את אמס ואת מונה ביטס, נראה לי הם די טובים. ואני מאמין שאנחנו נסתדר. מאמין שאנחנו נסתדר, למרות שיש להם את בול, אבל בינתיים אנחנו סבבה. בינתיים אנחנו סבבה, בואו נראה גם את סופיה פה. יופי יופי. בינתיים אנחנו די טובים, נגיד לכם את האמת. מאמין שלא פגעתי בו. מאמין שלא פגענו בו. ואל תנסו להרוג אותם ישר, תנסו פשוט להשיג יהלומים, ואז... כל היהלומים אצלי זה די... די מלחיץ כל העניין הזה, שאם אני מת אנחנו יכולים להפסיד, אבל לא נורא. ננסה פה... פשוט ישים פה חבית, ואז זה יעט את כל הברולר, אם הם יבואו אליי. אם ירצו לבוא אליי, זה יעט אותם. אל תתקרבי, לא, למה היא מתקרבת אליהם יותר מדי? טוב, ברגע שיהיה לנו מספיק... ברגע שיהיה לנו מספיק יהלומים, אנחנו יכולים פשוט לברוח, וזהו, לא יקרה... לא יקרה כלום, לא, אבל אל תתקרב אליהם, אתה רוצה להפסיד בכוונה, אתה רוצה להפסיד בכוונה? האם אתה רוצה להפסיד בכוונה? כי אתה תפסיד, אמרתי לך לא להתקרב אליהם. לא, מה את עושה, אמס? לא מאמין לכם. עכשיו אנחנו הולכים להפסיד את זה? לא, אוקיי, אוקיי, עדיין לא, אבל למה הם לא הולכים אחורה? הם פשוט רצו למות בכוונה? פשוט רצו למות בכוונה, או מה?
צריכים להרוג אותם לפני שהם יהרגו אותנו. טוב, אני לא חושב שהם יכולים עכשיו לנצח. הפיצ'ארי פה וזהו, ניצחנו. לא צריך להרוג סתם, למרות שיש לי את המשימה שאני כן דווקא צריך להרוג הרבה דמג, שלא לומר. טוב, עכשיו חזרנו עוד פעם לנצח. אוקיי, עדיין לא סיימנו את כל המשימות, חסר לנו עוד משימה אחת. בוא נראה אם הם רוצים לשחק עוד פעם או לא. נראה שהם זרוצה, טוב, הם רוצים עוד פעם עוד משחק. מקווה שהפעם יצא לנו, לא יצא לנו נגד ברולרים חזקים מדי. אם נכנסנו 3 נגד 3, אוקיי, לפי דעתי עכשיו זה יהיה הרבה יותר קשה נגד בו וברוק, זה יהיה די קשה, אבל מאמין שאנחנו נוכל להסתדר. מאמין שנוכל להסתדר פה. לא מאמין לכם שאני חושב את זה. לא מאמין לכם שאנחנו חושבים פה את המכות האלה שלי. בואו ננסה להרוג גם את בו. איזה שטות. איזו שטות, אוקיי, פחות הרגתי אותו. פחות הרגתי אותו בסוף. ננסה להרוג גם אותו, יופי. ואיפה עשה ברוק פה? מלא. יש לו, אין לי חיים בכלל עם בי. לכן את האמת, אין לי בכלל חיים עם בי. אנחנו יכולים למות איתה. בוא נו, הוא מוריד לי 2800 עם הדבר הזה. לפחות 8 ביט חזק, לפחות זה שאיתנו די חזק. אנחנו בינתיים שולטים בסיטואציה, שולטים פה בכל המצב הזה. מקווה שזה ימשיך ככה. מקווה שזה ימשיך ככה ואנחנו לא נמות. איך אני מפספס את כל ההתקפות איתו? אני לא יודע. איך אנחנו מפספסים את כל ההתקפות? אני מלא. זה היה די מלחיץ. לא! אצילו! יש להם עכשיו את כל היעלומים אצלהם, לא מאמין לכם. לא מאמין לכם שהם השיגו את כל היעלומים. אשכרה, כל היעלומים אצלהם. אנחנו יכולים עכשיו למות. צריך להרוג אותו מהר. יאללה, תהרוג אותו מהר, לא, למה? יופי, טוב. לפחות לא הפסדנו עדיין, אנחנו יכולים להפסיד. עדיין לא הפסדנו. נראה אם הם ילכו אחורה או לא, יש מצב שהם ירצו ללכת אחורה ולברוח. אז יהיה לנו קשה לנצח אותם. יהיה לנו קשה לנצח, לא מאמין לכם. לא מאמין לכם שאנחנו הולכים להפסיד את זה. או, איזה שטוץ! איזה בסה, תקשיבו, היינו אמורים לנצח את זה. לפחות סיימתי את המשימה עם בי, יופי, אני לא צריך לשחק איתה יותר. בואו נשחק עם ספייק. או עם צ'רלי. ספייק כבר, תכף אנחנו משיגים את ה-300 פאוור-אפס, אבל עם צ'רלי אנחנו משיגים קצת יותר. צ'רלי, אנחנו קרובים ל-300 פאוור-אפס, אז בואו נשחק עם צ'רלי. נשחק עם צ'רלי, אני חייב להשיג קרדיטים. למה אנחנו לא מקבלים קרדיטים מסטארדרופס? למה זה קורה? אין לי מושג. אולי אני אנסה לעלות ברולר, אם אני אחרוש ממש ממש הרבה, אז אני יכול לעלות ברולר לרמה 3 ואז להשיג עוד 100 קרדיטים. אם זה מה שיהיה חסר לי, זה מה שנעשה. אם לא, אז לא יודע. ננסה פה להרוג את אמס. לא מאמין לכם שאני מפספס פה את כל ההתקפות שלי. ויש לנו את ג'סי שהיא כזה עושה משהו, אבל היא יכולה לעשות. לא יודע למה היא לא תורמת לעלילה פה. לא מאמין לכם, תקשיבו, אנחנו לא עושים כלום. אנחנו לא עושים כלום, אבל הרגנו את כולם, יפה יפה. יש לנו את כל היעלומים לעצמנו. בינתיים, גם נראה לי הפעם אנחנו הולכים לנצח את זה. אני לא רואה אותנו מפסידים. את השלב הזה פה. גם אנחנו משחקים עם ברולרים חזקים, וגם הם פשוט לא יותר טובים מאיתנו, אתם יודעים, נראה לי הם כבר ויתרו. נראה לי שהם כבר ויתרו, אבל לכי אחורה, למה את הולכת קדימה ובאה פה? אני בא להרוג אותם, לא מאמין לכם ש... יואו, איך אני מפספס את כל התקופות שלי? איך אנחנו מפספסים? טוב, לפחות הצלחנו. לפחות הצלחנו לנצח, נשאר לי עוד כמה ניצחונות נשאר לי, אני לא יודע. נשאר לי פה, יופי, סיימתי את המשימה הזאת פה, אז אני לא צריך לעשות יותר תופסים יהלומים. אני יכול לשחק בקרב מכריע או ב... בואו נשחק כדורגל, לא שחקנו הרבה זמן.
אז שחקנו הרבה זמן בכדורגל, ועכשיו אנחנו מקבלים, יופי, קיבלנו מלא קרדיטים, ועדיין חסר לי. אני צריך 2,800 קרדיטים כדי לפתוח את קיט. 2,800 קרדיטים. הפעם הבאה שאנחנו הולכים לקבל קרדיטים, זה הולך להיות רק ב-46, אתה מאמין לכם. לא מאמין לכם שזה הולך להיות רק ב-46. אולי מהסטארדרופ אנחנו נקבל. יש מצב שאנחנו נוכל לקבל מהסטארדרופ, אני לא יודע, אני מקווה שאנחנו נקבל מהסטארדרופ, אני חייב קרדיטים. נשבע לכם שקרדיטים זה הדבר הכי נדיר שאפשר לקבל מהסטארדרופס הזה, פשוט נדיר מדי לקבל את זה, לא יודע. לא יודע למה, אבל זה באמת קשה. באמת קשה לקבל את זה. עושה להרוג אותם פה, יש להם את בבל. מה אתם עושים? גם את בבל, גם את אדגר, יש להם רולרים די חזקים, אנחנו צריכים להרוג אותם. תביא את הכדור, give me the ball. תביא לי את הכדור, אח שלי. בואו נעשה פה לעשות מהלך ולשים גול. לא! איך לא שמתי גול? תקשיבו, היה שער ריק. יש, אוקיי, איכשהו קיצם את הגול הזה. אני לא יודע איך אני לא הצלחתי לשים את הגול, זה היה ממש קרוב. זה היה ממש קרוב לשים את הגול, אין לי מושג איך זה לא עבד. אין לי מושג איך זה לא צלח, אני אוקיי, אנחנו אתגר. תקשיבו, לא מאמין לכם, תראה לה, בואו, שימו גול, פשוט שימו גול. יופי, אני אוהב כדורגל כי זה משחקים מהירים, אנחנו מנצחים אותם. צ'יק צ'אק, בואו נראה מה אנחנו מקבלים מהכוכב הפעם. אוקיי, אני לא יודע אם אפשר לקבל קרדיטים מרר, אני אגיד לכם את האמת, אני לא חושב שאפשר, בכל מקרה יש לנו 1, 2, 3, 4 משחקים לנצח, ופה אין לי פה קרדיטים באופק, נכון? רק ב-11,000. 11,000 אני די רחוק מזה, אני אגיד לכם את האמת, אנחנו די רחוקים מ-11,000. אז זה דרך אגב, עדכון הבא הולך להיות אופציה, בעצם הוא הולך להיות מוד חדש בעדכון הבא. או בסקט ברול, או כדורסל, משהו, או דולס, אפשר לעשות אחד נגד אחד. או הנטרס, זה בעצם, נראה לי כולם נגד כולם כזה, שמישהו עם קטר וצריך להרוג אותו. את האמת שלא שיחקתי בשום אחד, שום דבר מהדבר הזה. את האמת שהכי מגניב אותי, הכי נראה לי מגניב זה כדורסל, לא יודע למה. כי הכדורגל די מגניב, אז אני אבחר בכדורסל, אבל תכתבו לי האם בחרתי במוד מגניב או לא. יכול להיות שלא יודע, לא יודע מה זה עזר לי לבחור את זה, אבל אתם יכולים לבחור, זה ישפיע, אתם יכולים להשפיע על העדכון הבא של ברול סטארס. די מגניב שאפשר אשכרה להשקיע בעדכון, בעצם להחליט על המשחק, נראה לי מה שיקבל הכי הרבה הצבעות זה בעצם מה שייבחר. אנחנו עוד פעם נגד אדגר, אני לא אוהב אדגר במשחק פה, כי אדגר די... גם אדגר גם אל פרימו, אנחנו בבעיה. די בעיה, ואתם לא עוזרים לי, איפה הקבוצה שלי? איפה הקבוצה שלנו? תלך עם הכדור לתוך השער. לא באמת, כאלה ברור להם שיש להם הרבה חיים. למה אתם לא משחקים? למה אתם לא משחקים, חבר'ה? למה אתם לא משחקים? תעשו משהו, תהרגו את אדגר. הם לא הורגים את אדגר, הם לא עושים כלום. טוב, שלי די חזקה, אבל... לא מאמין לכם שזה קרה. טוב, לא יודע, זה קשה. בואו נשחק עוד משחק אחד, ואם נפסיד או ננצח, נשחק אחרי זה סולו. אחרי זה נשחק בסולו. עוד פעם אדגר, תפסיקו לשים לי את אדגר. אני לא רוצה לשחק מול אדגר. למה אתם לא מפסיקים לשים לי את אדגר נגדי? אני אשבע לכם שאני... אני באדגר לא חברים, למה לשים לי אותו? בכוח אתם רוצים לשים לי אותו? בכוח? יאללה, שימי גול, נו, שימי גול, למה? יופי, ניקו שם גול, יופי, עכשיו בואו ננסה לנצח עוד פעם מהר, שלא יהיה פה פדיחות. ננסה לנצח מהר שלא יהיה פה פדיחות. ננסה לעשות פה איזה מהלך כזה, יפה, הכדור אצלי, יופי, ו... לטס גו, משחק קליל, האמת שזה קל לנצח פה, אולי הם רוצים עוד משחק. האם הם רוצים עוד משחק או שהם לא רוצים לשחק איתי עוד פעם?
אוקיי, היא רוצה לשחק, היא הייתה דווקא יותר טובה מהשנייה. טוב, נכנסנו עם, אוקיי, הוא לא רוצה, אז נכנסתי עם 2 מתוך 3, בואו נקווה שהשלישי שיהיה איתנו הוא די טוב. סוף סוף אנחנו לא נגד אדגר. סוף סוף לא נגד אדגר, יש, איזה כיף, איזה כיף, למרות שעכשיו אנחנו גם נגד, אמרו להם, די חזקים נגד באבל, איפה באבל, שלי, באבל, אורלרים לא פריירים בכלל, אורלרים לא פריירים בכלל, אבל אנחנו לפי דעתי יותר חזקים. לפי דעתי אנחנו יותר חזקים פה, בואו נעשה לסיפור ישר הכל מהר, let's go. Let's go! זה יהיה גם משחק מהיר, לפי דעתי זה יהיה משחק מהיר, אנחנו יכולים לנצח די בקלות. יכולים לנצח די בקלות, רק צריך קודם כל להרוג את באבל, ואז נוכל להמשיך בקרב, ונוכל להמשיך לנצח די מהר. נוכל להמשיך לנצח די מהר, אני פשוט הולך עם הכדור לתוך השער, וניצחון קלי קלותה. קלי קלותה, נשאר לנו עוד משחק אחד, בואו נעשים, הם רוצים לשחק איתי עוד פעם או לא? אני לא יודע אם הם רוצים לשחק איתי עוד פעם. אני מנסה להגיע עם צ'רלי ל-2600 כדי להשיג איתה 350 פאוור-אפס, שזה אני יעזור לי מאוד אם אנחנו נשיג את קיט, למרות שאין לי, מטבעות בכלל, אני במחסור חמור של מטבעות. פשוט במחסור חמור מאוד של מטבעות, הוא מלא, איפה הוא הגיע? איפה הוא הגיע? בואו ננסה פה להרוג אותה מהר. ננסה פה מהר לתת גול. לא מאמין לכם שפספסתי את זה. איך פספסנו את זה הפעם? איזה שטות. איזו שטות! בואו ננסה להרוג אותה מהר. איפה הכדור? חבר'ה, אני לא רואה את הכדור. אל תגידו לי שאין הגנה. הם הולכים לשים את זה. אם ידבול, תודה, תודה, תודה על הכדור שלכם. לא, איך פספסתי את ההתקפה שלי? פספסתי את ההתקפה היחידה שהייתה לי, איזה שטות. איזו שטות של פספוס. לא, שימו גול! שימו גול, חבר'ה, למה אתם לא שמים גול? טוב, אני... אני לא יודע למה הם לא שמים גול. אם ידבול, תביא את הכדור. למה אתה לא כל כך איתי? למה אתם כל כך איטיים? טוב, הוא רצה פשוט לקחת את הכדור לתוך השער, אבל... אם הוא היה מוסר לי, היינו יכולים לשים את הגול יותר מהר. יכולנו לשים את הגול יותר מהר, אם היית מוסר לי רק את הכדור. רק היית מוסר לי את הכדור, זה היה יכול להיות יותר טוב. נעשה פה מהלך, ולטס גו. לטס גו, אוקיי, די קל לנצח עם צ'רלי בכדורגל. העיקר שסיימנו את המשימה עם צ'רלי, בואו נשחק עם רוזה, יש לנו שתי משימות עם רוזה. עוד אחר, מה אתם עושים? מה אתם עושים חבר'ה? למה אתם משאירים אותי לבד שאני רמה 1? איך אני אמור לנצח שאני רמה 1? חבר'ה, יש לך רמה 1, תחמו עליי. אנחנו משחקים נגד בוטים, אנחנו מפסידים להם, אני לא יודע מה הולך פה, אנחנו אשכרה נגד בוטים כאילו. אני נגד בוטים, אנחנו מפסידים נגד בוטים. אני רמה 1, רחמו עליי, איך אני אמור לנצח רמה 1? למה, איפה הקבוצה שלי? למה הקבוצה שלי פשוט מתה ולא עשתה כלום? הקבוצה שלי פשוט מתה ולא עשתה כלום, איך זה? מאמין לכם. לא מאמין לכם, נשבע לכם שאנחנו משחקים נגד בוטים. והעיקר שניצחנו, אנחנו צריכים לנצח גם בפעם השנייה, אני לא יודע מה הולך פה במשחק הזה. את האמת, אני לא יודע מה הולך פה, אנחנו פשוט משחקים נגד בוטים. אנחנו משחקים נגד בוטים, אני רמה 1 ואני... תהרגו אותו, למה אתם לא עושים כלום? לא עושים שום דבר, אני צריך שתעשו את כל הכלים. אני לא יכול להרוג אותו לבד, אני... יופי, הצלחתי להרוג אותו ברמה 1, איזה אפס הוא בכלים. שהוא גרוע, אני לא יודע איך ניצחתי או לא, אבל העיקר שניצחנו, בואו... יש! מדהים! אשכרה! מדהים, אוקיי? האם יהיה לי אגדי? אוקיי, מדהים זה טוב. מדהים זה טוב, אני רוצה או ברולר, או שאני רוצה לקבל, בבקשה, קרדיטים. או קרדיטים או ברולר, אבל אל תביאו לי ספרי או משהו כזה, בבקשה, תן לי משהו טוב. בבקשה! יש! קיבלתי ברולר חדש! לטס גו! קיבלנו את גייל! לא מאמין לכם! אומייגאד, אוקיי, תפקידו של גייל להשתמש במפוח השלג שלו כדי לנקות את האזורים! אומייגאד, אוקיי! אוקיי, אשכרה, קיבלנו ברולר חדש, חבר'ה! איזה יופי! איזה... יופי, אנחנו צריכים לעשות את המשימה פה, טוב אני
אני רוצה לשחק עם הברולר החדש, אני רוצה לראות איזה סקילים יש לו. טוב, בואו נעשה עוד איזה... אני אעשה כמה משחקים ואני חוזר. טוב, סיימתי את כל המשימות עם רוזה, אתם רואים, אין יותר משימות עונתיות. בואו נראה מה אנחנו הולכים לקבל מהכוכב שלנו. אני לא חושב שייצא להיות פעם משהו מטורף, כי כבר קיבלנו ברולר היום והסיכוי שמקבלים. שתי דברים מטורפים ביום אחד הוא מאוד נמוך, אבל הגענו כבר ל-131 יעלומים. זה די הרבה, אם אתם שואלים אותי, 131 יעלומים זה די הרבה, אז בואו נבדוק עכשיו את גייל. Okay, קודם כל, כדי שהוא לא נרגיש שהוא גרוע איתו, אז נעלה אותו לרמה 5. נעלה את גייל לרמה 5. אם נראה שאני אוהב אותו, אני יכול לעלות אותו גם לרמה על 7, הוא בא על קפיץ. משליך משטח קפיצי על הרצפה ומזניק לאוויר חברים ואויבים. די מגניב, אני יכול להקפיץ אנשים על המשטח הזה, או טורנדו. מפוח העלים שלו כדי לחולל סופת טורנדו מקומית אשר מרחיקה את כל היריבים שמנסים לעבור. זה גם מגניב. תאמין ששתי הדברים האלה די מגניבים. מכה נצחית, משתקת את האויבים. זה עושה סטן במרכה המיוחדת, זה שלק מקפיא. הם מעיטים אויבים. ויש לו התקפות די מגניבות, אני תכף. בואו נבדוק אותו במשחק. איזה מגניב הוא עם הכובע. האמת שאהבתי, האמת שאהבתי. טוב, נכנסתי למשחק סולו ראשון שלי עם הברולר החדש שקיבלנו הרגע. תכתבו לי בתגובות האם גייל הוא ברולר טוב או לא טוב. אין לי מושג, אין לי מושג. אני אגיד לכם את האמת, אני אצלו לא יודע את ההתקפות שלו. וואה. אוקיי, אוקיי, הוא יורה הרבה כדורי שלג ויש לו טווח די גדול. באמת שיש לו טווח די גדול לכדורים האלה. תקשיבו, אם אני מתקרב אני מוריד יותר, אני לא יודע אם אני מתקרב אני מוריד יותר. לפי דעתי אני צריך להיות, בוא נה, הייתי קרוב אליו ולא הורדתי הרבה. יכול להיות אם אני יותר רחוק ממנו, מהברולרים שאני נגדם אני מוריד להם יותר? יכול להיות, אני לא יודע, אני אנסה להרוג את אל פרימו. בואו נעשה את ההתקפה שלי. אוקיי, זה לא הקפיא אותו, אבל זה נראה לי מעיף אותם אחורה, נכון? זה נראה לי, לפי מה שראיתי, מעיף אותם אחורה, זה 1800. אוקיי, לפי דעתי אם אני נמצא יותר רחוק אני מוריד יותר, אבל יכול להיות שאני טועה. יכול להיות שאני טועה. את האמת שאני מוריד הרבה, אני מוריד לו די הרבה. טוב, בואו נראה איזה עוד תובנות אני אגיע אליהם במשחק הראשון שלי. נגיד ככה אני מוריד 2000, אבל אם אני מתקרב אליו, כמה אני יכול להוריד? כמה אנחנו יכולים להוריד? אני לא יודע, אתם יכולים לעשות פה. וואה, תקשיבו, הריין שלו ממש רחוק. הריין שלו ממש רחוק. אני אנסה פה להרוג את הבן אדם הזה. הריין שלו ממש רחוק, תקשיבו. פשוט די רחוק הריין. בדרך כלל... הברולרים האחרים הם יותר, לא יודע, האמת שהוא נראה לי די סבבה מבחינת כוח. הוא רק רמה 5 אצלי, הוא כבר מוריד מלא. מעניין, ברמה 11 הוא בטח יוריד הרבה יותר. בואו ננסה לנצח עוד איזה שתי משחקים כדי לראות שאני מבין את הקונספט. כרגע נראה לי רק ברמה 9 ההתקפה המיוחדת שלו תוכל לעשות סטן לאנשים, תוכל בעצם גורם להם להיתקע ולא לזוז. בעצם כמה שאני פוגע יותר עם הכדורי קרח, ככה אני מוריד יותר עם הכדורי שלג. אני יכול לפגוע בעיקרון מכדור אחד עד 4 כדורים או משהו כזה. אם אנחנו פוגעים בקצת כדורים אז אני מוריד פחות. קיצר, כל כדור שאנחנו פוגעים איתו הוא מוריד בצורה שונה את הזה. אבל הריינג של ההתקפה המיוחדת די ענק, פשוט כמעט על כל המסך, תקשיבו. בא לכם שהוא כמעט על כל המסך, תראו את הדבר הזה. סתם, לא באמת על כל המסך, אבל פשוט ענק. פשוט ענק, הוא כמעט הרג אותי. כמעט בטתי עכשיו, אין לי יותר מדי חיים, אבל עשיתי די הרבה דמג'. די הרבה דמג', איפה הברולר האחרון? איפה החבית האחרונה? הנה החבית. הנה החבית, אני אנסה להסתכל רק מלהיות על המסך. אוקיי, אוקיי, העיקר שהצלחנו לנצח, העיקר שהצלחנו לנצח.
לא יודע אם אני רוצה להעלות אותו עוד רמות, אני אגיד לכם את האמת, אני לא יודע, אני עדיין לא החלטתי, אני צריך שתעזרו לי, תעזרו לי להחליט האם הוא ברולר טוב או לא, האם אנחנו צריכים להעלות אותו רמות או לא. לא נראה לי שיחקתי נגד מישהו רמה 11 עם גיל, אני לא יודע. בדרך כלל ברולרים חזקים רואים הרבה מהם ברמות גבוהות. לא יודע, אני חושב שאני אעלה ברולרים אחרים רמות לפני שאני מעלה אותו, אבל הוא די חזק. אני חושב שאנחנו צריכים לנסות לנצח את אל פרימו פה, שאני חושב שהוא יכול לברוח ממני. אני חושב שהוא יכול לברוח, אבל הוא לא באמת יכול לברוח. הוא יכול לרוץ, אבל לא להתחבא. ובסופו של דבר הצלחנו לנצח אותו. כמה נשארו עוד 4 ברולרים? אני יודעת, יש פה את בי. יש פה את בי. לא, איך הוא הרג אותי? איך מתתי? הוא הרג אותי בשתי מכות. איזה נקניק הדבורה הזאת. בסדר, אנחנו יכולים להמשיך להשיג איתו גבים, אבל אני פשוט אמשיך להשיג איתו גבים. נראה איזה סקינים יש לו, יש לו סקינים... מצח האגוזים, יש לו סקינים די מוזרים, גוסטבאסטרס, לא, מה זה? סקוויקבאסטרס, זה כמו גוסטבאסטרס, אבל זה חיקוי, זה... מחפש רוחות רפאים. ובכל מקרה חברים, תכתבו לי מה אתם אומרים על הברולר החדש, אם אהבתם את הסרטון תנו לייק, תגיבו, תעקבו אחרי הערוץ, ובהצלחה לכל מי שנרשם בהגרלה, מקווה שתזכו, אוהב את כולם, נתראה בסרטון הבא.